לכולם, הארגון הקדוש בחג והסלע יוצא במבצע גדול של קדושים תהיו, מבצע אדיר לקדש ולחזק את כל עם ישראל, להרים את כל כלל ישראל בקדושה, בתארה ולקרב את הגאולה בעזרת השם. תדעו לכם, הקדושה זה דבר הכי גדול שיש בעולם. המזל של האדם, ההצלחה, הפרנסה, השפע, הכל תלוי בקדושה. אם אדם ישמור על הקדושה, יעלה ויתעלה ויצליח בכל מעשי אדם. וזה דבר הכי קשה היום, כי היצר הרע נלחם על זה, כי כל הגאולה תלויה בקדושה. בשמירת העיניים, בשמירת הברית, כל הגאולה תלויה בזה. וככל שאדם מתגבר, אפילו דברים קטנים, אפילו ניסיון הכי קטן שיש, זה עושה רעש גדול בשמיים. היה צדיק שקראו לו רבי חיים ויטל, הוא היה תלמיד של רבנו ארי, והוא פעם אחת שאל את רבנו ארי, אומר לרבנו ארי, רבנו ארי, למה כבודו משבח אותי כל כך? הרי אתה יודע ברוח הקודש כמה אני בדרגה נמוכה יותר מהתנאים והמוראים. אמר לו רבנו ארי, תדע לך, אם קטון אתה בעיניך, ראש שבטי ישראל אתה. אומר לו רבנו ארי לרבי חיים ויטל, כל דבר הכי קטן שיהודי עושה פה בדור האחרון, מתגבר, התגברות הכי קטנה, זה עושה רעש גדול בשמיים, זה יותר מהדורות הקודמים. הוא אמר לו, כל מצווה הכי קטנה, כל התגברות הכי קטנה על היצר הרע, זה עושה רעש גדול מאוד מאוד בשמיים, יותר, הרבה יותר מדורות קודמים. אז תדעו לכם, כל התחזקות הכי קטנה, בשמירת העיניים, בשמירת הברית, זה תלוי בכל המזל של עם ישראל, תלוי בזה. כל המזל של האדם עצמו, השמחה, הבריאות, הפרנסה, השפע, הכל תלוי בדבר הזה. תתחזקו בשמירת העיניים, שמירת הברית, שמירת הקדושה, אפילו בדברים הכי קטנים שיש. התחזק, הקדוש ברוך הוא יודע כמה קשה לנו. בדור החשוך הזה, בורא העולם יודע כמה קשה לאדם. להתאמץ, בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם, שתזכו לשפע, ברכה והצלחה, עם כל הישועות, לטובה ולברכה, בעזרת השם, בבניין גואל צדק, ביד משיח, תזכנו במהרה בימינו, אמן. ארגון שקוראים לו בחג והסלע, כן. והם עכשיו עושים מבצע גדול שקוראים לזה קדושים תהיו, כן. אז אבא יברך אותם שיצליחו בארגון שקוראים לזה בחג והסלע. השם יעזור שיצליחו בארגון לארגן ולחזק את כולם, את כל עם ישראל, ממש שנהיה גיבורים ועובדים את השם בשמחה, ממש זה. הם מחזקים את כולם בקדושת העיניים, שמירת העיניים, את כולם, שהשם ישמור אתכם ותזכו למלא לחזק את כולם בעזרת השם. אמן, לקרב את הגאולה. זה נקרא חגבי הסלע, קוראים לזה. חגבי הסלע קוראים לגאול. חגבי הסלע. אז יקרבו את הגאולה במהרה. אמן. בעזרת השם, לכן ירצה ואמר, אמן. אמן. נפשי אליך, אשמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך.